שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-11 לדצמבר, יום שישי. והיום הוא יום עם אנרגיה מאוד מאוד נחמדה באוויר יחסית לכל השבוע הזה שעברנו. כלומר, ה-T-Square מן פלוטו, אורנוס ומרס עדיין שם, אנחנו עדיין יכולים להרגיש אותו, אבל הוא כבר קצת מתפוגג. יש לנו היום ירח חדש בקשת שנכנס ומביא איתו את האנרגיה הקשתית, היותר פתוחה, יותר נעימה, יותר אופטימית. הקשת, הקשת שלמרות הקשיים של החיים נשאר אופטימי, שמבין ולומד מכל מה שהוא עובר, שגדל וצומח. זאת האנרגיה שיש היום. תזכרו, ימים של ירחים חדשים הם ימים שבהם האנרגיה מוכתמת מהמילה חתימה בכם לגבי החודש הקרוב. אז היום כל מה שאתם משדרים החוצה גם כן נרשם איפשהו וילווה אתכם במחזור הירחי החדש, אז חשוב מאוד להיות בפוקוס היום. מלבד זאת, יש לנו טרנזיט מגניב נוסף, ונוס במשולש לנפטון, מביאה איתה המון רומנטיקה. זה טוב לפנטזיה, זה טוב לאהבה, זה טוב להנאה משותפת, זה טוב לחוויות שהן קצת מעל למציאות הלא כל כך מעניינת שאנחנו חיים ביום יום, ומביא איתו קצת מהקסם של המעבר. רק צריך לזכור לא לאבד את זה לחלוטין, ולהיות קצת מציאותיים לגבי האנשים שאנחנו איתם, לגבי החוויות שאנחנו עוברים, כדי שבבוקר אחרי או בשנה אחרי אנחנו נקום מתוך החוויות האלה ומתוך הבחירות שלנו יותר מרוצים, יותר שלמים ויותר מלאים, ולא עם תחושה של ריקנות. אז באמת, זה זמן נהדר לנצל את הסוף שבוע הזה לחוויות אינטימיות, עם הוונוס הזאת בעקרב במשולש של נפטון, וכמובן, הריח החדש, תהנו ממנו, שיהיה לכם סוף שבוע נפלא ושבת שלום. תודה ששמעתם, נתראה מחר, נתראות.